יש מלא אנשים, תקשיב, יש מלא אנשים בעולם ששאלו מה תכלית החיים. מלא אנשים. אף אחד לא מצא איזה משהו מספק, בסדר? עכשיו, למה? כי כל אלה ששאלו, הם היו פלצנים, מה שנקרא, הם שאלו רק מה תכלית החיים. אבל ביום-יום לא בדקו מה התכלית של מה שהם עושים. לא ברמה של למה עכשיו הוזזתי את הכוס ימינה או שמאלה, שאלו מה תכלית החיים. תבין? אבל אף אחד לא בודק. אבל אף אחד לא בודק, תכלס, מה איתי? מה אני עושה? למה אני? זה ששאלת למה איזה סטקוס, זה לא היה, לא מצוין, לא צריך להם לשאול את הצעים. אתה סתם שאלת את זה בצעים. לא, היית צריך. אני אומר שכל פעולה שאתה עושה, היא צריכה להיות תכליתית. מה זה אומר תכליתי? זה אומר שאסור לעשות שום פעולה בלי לחשוב מה התכלית שלה. לעשות משהו. בלי לחשוב. להרים את הגבות זה גם פעולה? אם אתה מודע לזה, זה פעולה. אם אתה לא מודע לזה, דוגמה, הדם זורם בגוף שלך ואתה לא מתאמץ, נכון? כן. יש דם, אז אתה לא צריך לחשוב למה הוא זורם. אבל אם אתה הולך ועושה פעולה, למה אני עושה את הפעולה? על כל פעולה. זה בסוף יביא אותך לשאלה, ולמה העולם קיים, ואז תקלט את התשובה. אבל בן אדם שאפילו ביום יום הוא מפוזר במחשבות, אני אתן לך דוגמה, אני בטוח שזה לא רק על זה, כל אחד ואחד. אם נפתח את המחשב שלך, נגיד, מחשב, יש לך מחשב, יש מחשב, בסדר? ונסתכל בדסקטופ, יש דסקטופ, נכון? השולחן עבודה. אנחנו נראה שהאייקונים שבדסקטופ לא מסודרים בצורה תכליתית. יש לנו כל מיני אייקונים, זרוקים, ואחד נמצא פה, ואחד נמצא שם. זה די פעם אני מסדר, אבל זה תמיד שהוא מתרגל. יפה, יפה. זאת אומרת שכרגע בשעת מבחן זה לא תכליתי. יפה. זה נקרא חוסר תכליתיות. הבן אדם לא אכפת לו מה התכלית. בן אדם שהדסקטופ שלו לא מסודר, יכול להיות שהוא כל כולו מרוכז בתכלית. לכן הוא לא מסדר את הדסקטופ. בסדר? גם זה יכול להיות. אבל הוא לא מסדר את המחשב, לא בגלל שהוא מרוכז, הוא כל היום חושב מה תכלית החיים, שהוא שכח לסדר את השולחן עבודה. הוא מרוכז במה שקורה בשולחן עבודה, אבל לפעמים הוא גם שואל מה קורה עם התכלית. אז אתה צריך להתחיל מהדברים הקטנים, שהתיקיות שלך במחשב יהיו מסודרות, שהבגדים שלך יהיו מסודרים, שכל דבר יהיה לו מקום. בבית יש מקום לכל דבר. אבל יהיה לך, מה זה סדר? סדר זה תכליתיות, שאתה מסודר בראש, שהמחשבה מסודרת, יש תכלית, יש מטרה. למה אני שם את זה פה? למה אני שם את זה פה? אבל אתה יודע פה, אם הייתי עונה למה שאתה אומר, אתה כאילו אומר, תסדר את החדר. לא, אמרתי את זה. אמרתי, תהיה תכליתי. תסדר, תסדר עם בית, עם הרמונים. כל דבר שחשוב, לא, מה אני אמר לך? לא, אני יודע, זה שזה נשמע, זה נחמד. יש מה נשמע ויש מה אמרתי. צריך להיות ממוקד. אני לא אמרתי לך תשיג בית. אמרתי לך משהו אחר, שמה שאתה עושה, תעשה אותו בצורה של מודעות. כשאתה שותה, אוכל, תהיה מודע מה אני אוכל, מה אני שותה, זה טוב לי, זה לא טוב לי, למה אני אוכל את זה? כי אני רעב, או כי אני עצבני, או כי אני לא, או כי שכחתי שאני לא צריך לאכול. בדברים ביום יום אני מדבר איתך. למשל, לאכול אוכל בריא? לא, תתרכז. אני לא אמרתי לך לאכול אוכל בריא. מבחינתי תאכל אוכל לא בריא. רק כשאתה אוכל, שתשאל את עצמך מה התכלית שאני אוכל, למה אני אוכל? אני אוכל כדי להיות בריא? אני אוכל כי אני רעב? אני אוכל כי בא לי לאכול? אני אוכל כי זה עושה לי כיף? לא אמרתי לך מה לאכול. מה אתה רוצה בכלל? אתה רוצה להיות צמחוני? תהיה צמחוני. אתה רוצה להיות מה שאתה רוצה. אבל למה? למה אתה עושה את זה? תשאל את עצמך למה. זה נקרא תהיה תכליתי. תתבונן מה התכלית. טוב. מי רוצה להוסיף על הנושא הזה? הבנו? אני חושב שהבנו ולא, כי אתה... מה הבנת? רגע. אני לא, נכון, לא עניתי. אז מה? אבל הסברתי לך את הדרך. אתה רוצה, זה כמו שעכשיו אתה נכנס ל... אתה עכשיו דוגמה, נגיד שעכשיו היית שומע בום חזק. נדר? בום. היית מסתכל לחוצה ורואה בשמיים פטריה גרעינית. פצצה גרעינית מתפוצצת. אתה שעכשיו הולך לאוניברסיטה ואתה שואל, אני רוצה להבין איך זה עובד. ואז הדוקטור אומר לך, אתה רוצה להבין איך זה עובד, אתה צריך לעשות קורס. זה וזה וזה וזה. אתה אומר לו, תקשיב, התשובה שלך לא עונה לי. אתה לא ענית לי איך זה עובד. הוא אומר לך, נכון, אני גם לא יכול להסביר לך איך זה עובד. אתה רוצה להבין איך זה עובד, קודם כל תעשה את הקורס מבוא.
איך אתה מצפה שאני אסביר לך מה התכלית של החיים מהצד של אלוהים, אם אתה לא מבין מה התכלית של הפעולות הבסיסיות שאתה עושה? אוקיי, אז אתה אומר שזה עושה יותר סדר, יותר בהירות, לחשוב על הלאה, הדברים הבאים. תסביר, מה אמרת? אתה אומר, בפרטים הקטנים, היותר שוליים כביכול, תהיה תכליתי, ואז תפנה לשאלות יותר גדולות. ואז ממילא אתה תגיע אליהם עם התשובה. אין שום אפשרות שאני אסביר לך, למרות שתמיד יש אפשרות. למה יש לי אפשרות להסביר לו במאמר מוסגר? כי בסוף הוא לא צריך להבין. אתה לא צריך הקדמות, אתה בסוף צריך לא להבין. אתה רוצה לדעת מה תכלית החיים? תשובה, אין הבדל בין תכלית ליש תכלית. מה? לא הבנתי. בסדר, אתה בסוף צריך בלי להבין. אין הבדל בין אין תכלית ליש תכלית? כן, כן. זאת התשובה, אתה עכשיו. מאיפה הבאת את זה? לכן, הלימודים שלו לא יעזרו לו להבין. אפילו עוד ירחיקו אותו מלהבין. כמו שאומר, מה התכלית? מה התכלית? מה התכלית? בסוף מבין שאין הבדל. אבל אני בא להגיד שזה לא נכון, כי באוניברסיטה אתה צריך לעבור מסלול מפרך עד שתבין. פה אתה לא צריך, אתה צריך להפסיק להבין. תפסיק להבין שיש הבדל בין יש תכלית לאין תכלית. תבין שאין הבדל. כן, אבל לאלץ... אני רק רציתי לתת עוד פרספקטיבה שתראו שבעיקרון אתה לא באמת צריך לעבור את ההקדמות, כי בסוף אתה לא צריך להגיע לשום מקום, אז אתה לא באמת צריך להתאמץ. אם היית צריך להגיע לשם, אז אתה צריך לעבור, אבל אתה לא צריך להגיע לשם, אתה זה טוב איפה שאתה פה. גם לא להבין מה התכלית זה טוב, גם להבין מה התכלית זה טוב, גם לחשוב שאין הבדל זה טוב, גם לחשוב שמה שאתה רוצה זה טוב. עכשיו, אבל אני אחזור לך להיבט ההפוך. ההיבט ההפוך אומר שאתה לעולם לא תדע לפתור משוואה בעשרה נעלמים, אם אתה לא יודע לפתור משוואה בשני נעלמים, בין נעלם אחד, אתה מסכים איתי? אין אפשרות לפתור משוואה בעשרה נעלמים, לא פתרת בשני נעלמים, לכן קודם כל אתה חייב. יש אפשרות. יש אפשרות, תודה שאתה... שפותח לך תרגיש לא יכול בראש. נכון, אבל אם אתה לא יודע להשתמש בו בשביל פעולת חיבור, אתה תדע להשתמש בו בשביל פעולת נעלמים. אתה יודע, אתה יכול לשם בשבילי, לא? לא, אני יכול, אבל בסוף אתה צריך להבין את זה, נכון. אתה יכול להסביר ואני אחליט אם אני מבין, לא? כן, תשובה. אתה רוצה למה תכלית? כן. אין הבדל בין יש תכלית לאין תכלית, זאת התשובה. הבנת בכוחות התכלית? שנייה, אני ישבתי עם עצמי, עשיתי את החישובים, פתרתי שתי נעלמים, שלושה נעלמים, עשרה נעלמים, בסוף הגעתי למסקנה שאין הבדל בין יש תכלית לאין תכלית. עכשיו, אתה מסוגל להבין את זה? זאת התשובה הסופית. אני מבין מזה שאין כזה דבר תכלית בכלל. לא אמרתי את זה, אני מסתכל. זה מה שאתה מבין מזה, זה לא מה שאמרתי. אני מבין מזה ש... אני לא מבין את זה, זה מה שאמרתי, מה אמרתי? זה מה שאמרתי, נכון? ולכן, כדי שאתה תבין את זה, עכשיו אתה אומר, איך אני אבין את זה? זאת אומרת, איך אני אבין את זה? תשובה, אם אתה ביום יום שלך, שאתה מוציא משפט מהפה שלך, מוציא משפט, למה אני אומר אותו? כל משפט, למה אני אומר את זה? למה אני אומר את זה? אם תתבונן מה התכלית של מה שאתה אומר, בסוף... שידבר פחות, שידבר פחות, יותר טוב, יש משפט שאומר, גם אוויל מחריש חכם יחשב, דבר פחות, לא ידעו שאתה טיפש. דבר פחות, ואז אולי אם תהיה תכליתים בסוף, תבין, עכשיו הבנתי שאין הבדל בין יש תכלית לאין תכלית. אוקיי,